כן. ערב טוב הרב אסף. שלומך. ברוך השם. רגע, אני עם אבישי בטלפון, אני מיד פותח את זה, בסדר? אין בעיה. הרב אסף. כן. מה קרה בשבת מנחה? ערב טוב כבוד הרב. מה קרה? התפעל יותר מוקדם, היה לי איזשהו עניין. לא, תקעת אותנו, אנחנו אין לנו, היית אומר לנו, לא הכינו, לא כלום, לא היה מי שיקרא. לא, זה גמרא קלה. אנחנו, לא, אבל אנחנו, בלעדיך אנחנו עבודים, אתה צריך לזכור את זה. לא יכולים בלעדיך. כן. זה לא הולך ככה. טוב. אתה צריך לקבל פטור ולהגיש ב4 העתקים, להודיע 4 ימים מראש, כן, ברור. בטח, מה, זה ככה? מהמאושיות המניין, זה לא ככה. טוב. ערב טוב לכל המצטרפים, רבי יעקב, שרון ומשה. אם תוכל לשלוח לי גם למייל את השיעור החדש. קישור, כן. פשוט תעביר את ההודעה למייל. כן, אבל אני צריך שזה יהיה דרכך, כי אחרת אני מתבלבל, יש לי יותר מדי ימי וזה. אוקיי, יותר מאוחר נטפל גם בזה. טוב, בואו נמתין עוד דקה, נראה שכולם קיבלו באמת את ההודעה. אני פשוט עשיתי חדר חדש לזום, שאפשר להיכנס בו יותר בקלות, גם בלעדיי, לא צריכים לחכות לי. טוב. יופי, ערב טוב, אנדרי. ערב טוב. ערב טוב לרב. ערב טוב רבי יעקב, מה שלומך? ברוך השם. יופי. טוב, אנחנו תכף מתחילים. טוב, בואו נתחיל, והמצטרפים יצטרפו. ראינו אתמול, בעצם בנקודה הזו סיימנו, ראינו את המשנה, שהמשנה אומרת חמץ בפסח, חמץ שעבר עליו הפסח, אם הוא של גוי מותר בהנאה, אם הוא של ישראל אסור בהנאה, והמשנה מביאה פסוק שנאמר ולא ייראה לך שאור. הגמרא שאלה שלכאורה המשנה הזו לא מתאימה עם אף אחד מהתנאים, והגמרא מביאה מחלוקת שיש בה 3 חולקים, 3 תנאים שחולקים, יהודה, רב שמעון ורבי יוסי הגלילי, כאשר לדעת רב יהודה חמץ גם שעבר עליו הפסח איסורו בלאו, לדעת רב שמעון חמץ לאחר הפסח מותר, ולפי רבי יוסי הגלילי בכלל אין איסור הנאה על חמץ. אז הגמרא כעת מנסה לבדוק כמו מי סובר את המשנה, האם כמו רב יהודה או כמו רב שמעון או כמו רבי יוסי הגלילי. ועל זה שואלת הגמרא, אנחנו נמצאים בדף כ"ח עמוד ב' למטה, שורה אחרונה בעמוד, מני מתניתין. אי רבי יהודה, לכאורה המשנה שלנו לא מתאימה עם אף אחד מהתנאים האלה שהזכרנו לעיל. ערב טוב לדוד. מני מתניתין. אי רבי יהודה, חמץ סתם כאמר, אפילו דנוכרי, הרי לפי רבי יהודה שאומר כל חמץ שעבר עליו הפסח אסור בהנאה, משמע גם חמץ של גוי אסור בהנאה, זה כמו המשנה. והיא דרבי שמעון,
אם אנחנו נגיד שהוא סובר כדעת רבי שמעון, המשנה היא כדעת רבי שמעון, שאומר שבכלל כל חמץ מותר בהנאה לאחר הפסח, אז ישראל נמי מישרא קשרי, אז הוא מתיר גם חמץ של ישראל שעבר עליו הפסח. נהפוך רגע את הדף. ואי רבי יוסי הגלילי, אפילו תוך זמנו, נמי מישרא קשרי בהנאה, הרי לפי רבי יוסי הגלילי בכלל חמץ בפסח מותר בהנאה. אז כמו מי סובר את המשנה שלנו? אומרת הגמרא, אמר רב אחא בר יעקב לעולם רבי יהודאי. המשנה היא כדעת רבי יהודה, שאומר שחמץ שעבר עליו הפסח אסור בהנאה, רק שאלנו אם ככה גם חמץ של גוי. אומרת הגמרא, לא. רבי יהודה מסכים שחמץ של גוי מותר לאחר הפסח, ותכף נראה חידוש שאנחנו נקפוץ מרוב זעזוע כשנשמע אותו. רבי יהודה, רב טוב רבי אליעזר ורב טוב לבנימין, מתיר לאכול חמץ בתוך, מתיר הנאה של חמץ בתוך. אפילו אכילה לכאורה לדעת רש"י, כן? של נוכרי. הגמרא, ויאליף שאור דאכילה משאור דראייה, מה שאור דראייה של חי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים של גבוה, אף שאור דאכילה של חי אתה אוכל, אבל אתה אוכל של אחרים ושל גבוה. זאת אומרת, אומר רבי יהודה, חמץ של גוי בכלל מותר באכילה, כך אומר רש"י, הראשונים אחרים חולקים שלא על אכילה ממש. מדאורייתא, לא מדרבנן. כן, כמובן, לא מדרבנן, אבל מדאורייתא, חמץ של גוי מותר באכילה בפסח. מבהיל, כן? תוספות שואל, איך יכול להיות? הרי ברגע שהוא אוכל אותו, הוא זוכה בזה, הוא הופך להיות שלו. אז תוספות באמת, לכן הוא אומר שלא ממש באכילה, כי אז באמת הוא קונה את זה. אז כאילו טכנית אין לך אפשרות כזו. יש ראשונים אחרים שאומרים באופן שהגוי תוקע לו, מכניס אותו האוכל לפה, מאכיל אותו לתוך בית הבניין. למה? אם יש לי מחסן של חמץ, של בירות וכל דברים, ואני רק כאילו סוכן, זה לא שלי, אני נותן למישהו, אבל לא שלי. זה גם כן... זה איסור בל יראה בל יימצא. מה לגבי איסור אכילה ואיסור הנאה? לא. אתה יכול לשתות את הבירה בפסח? לא, לא אני יש לי סוכנות. הכסף לא שלי. אני לא יכול לקנות את הבירה הזאת, אני רק מתווך. הוא מביא לי תביא עשה בירות, אני מביא לו. אז זה לא שלי, בעל הבית של הבית ההוא עצמו, זה יכול להיות גם כן. אז השאלה היא האם זה נקרא חמץ של גוי או לא, במקום שבו יש לך אחריות של השמירה, וזה קשור לסוגיה אחרת לחלוטין, האם במקרה שהשומר מקבל עליו אחריות, האם גם במקרה כזה יש עליו איסור בל יראה ובל יימצא. אוקיי, בסדר, בוא לא ניכנס כרגע לכל הצדדים, זה לא הנושא שלנו כרגע. בכל מקרה, לדעת רבי יהודה, חמץ של גוי, ערב טוב לרבי שלמה, חמץ של גוי מותר באכילה בפסח, עד כדי כך, מדאורייתא לפחות מותר באכילה. אז אם ככה, ברור שגם אחר הפסח מותר. אז אם ככה, מה שכתוב במשנה, שחמץ שנוכרי שעבר עליו הפסח, אז בעצם היה צריך להיות מותר לגמרי, גם בפסח, ובדין הוא אומר את הגמרא, ביילה למיתנא אפילו באכילה נמי שרי. והיידי דתנא דישראל אסור בהנאה, תמיד הנוכרי מותר בהנאה, אבל ודאי שהוא מותר גם באכילה, ובדין הוא ביילה למיתנא אפילו בתוך זמנו מותר בהנאה. והיידי דתנא דישראל לאחר זמנו, תמיד הנוכרי לאחר זמנו. זאת אומרת, בעצם גם בתוך זמנו, זאת אומרת, בתוך הפסח, חמץ של נוכרי יהיה מותר בהנאה, לדעת רש"י אפילו באכילה מדאורייתא, לדעת ראשונים, אין לך יחיתימצי של באכילה, כי תמיד אתה זוכה בזה באכילה, אבל ברעיון זה כביכול מותר לגמרי, בתוך פסח עצמו. אז לכן המשנה היא כדעת רבי יהודה, שיהיו כמובן חידוש גדול. אוקיי, זה הסבר אחד. רבא אמר, הסבר נוסף, בדעת במשנה, לעולם רבי שמעון. המשנה כדעת רבי שמעון שסובר שחמץ שעבר עליו בפסח אין בו איסור. ורבי שמעון בכל אופן, במקום שבחמץ של ישראל, רבי שמעון כנס הכניס, הואיל ועבר עליו, בל יראה בל יימצא. זאת אומרת, כיוון שישראל, אם ישראל לא הקפיד על הלכות הפסח, והשאיר אצלו בבית חמץ, ועבר עליו בל יראה בל יימצא, אז כנסו אותו מדרבנן, שהחמץ הזה אסור לאחר הפסח. אומרת הגמרא, בישלמה לרבא, היינו דקטני של ישראל אסור, משום שנאמר ולא ייראה. כן, זאת אומרת, כיוון שהוא עבר בבל ייראה, לכן הוא כנסו אותו. אלא לרב אחא בר יעקב,
שהסיבה היא מצד שיש איסור אכילה, אז לכן זה אסור גם לאחר הפסח, כמו הלאו של רבי יהודה לומד זה מהלאו שלא ייראה, שלא יאכל חמץ. הרי רבי יהודה, אם אתם זוכרים, בדף הקודם ראינו, בעמוד הקודם ראינו, שלדעת רבי יהודה הסיבה שחמץ אסור, כי יש 3 פעמים לא יאכל, ואחד מהם נדרש לאחר הפסח, אז לכאורה האיסור הזה של אכילת חמץ שעבר עליו בפסח, אם היא לא יאכל חמץ מבא אלי, אז למה המשנה מביאה לא ייראה? אומרת הגמרא, אתה צודק, מי סבר את הסייפא קאי? הפסוק לא ייראה, לא בא להסביר את הסיבה שאסור חמץ שעבר עליו בפסח. זה בא להסביר למה חמץ של גוי מותר. הרי שקאי, ואחי כאמר, חמץ של נוכרי שעבר עליו הפסח מותר בהנאה, משום שנאמר לא ייראה לך, שלך יהיה אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. ויאליף שעור דאכילה משעור דראייה, זאת אומרת, כמו שאתה רואה שגוי לא עובר ובל ייראה, גם אין איסור אכילה ואיסור הנאה בכלל, כמו שהסברנו מקודם, מדעת רבי יהודה, שלפי רבי יהודה, לפי הבנת רב אחא בר יעקב, אז החמץ מותר לגמרי בין באכילה בין בהנאה, מדאורייתא. ואומרת הגמרא, ואז דו לטעמיהו, ורבא ורב אחא בר יעקב הולכים בעניין הזה לשיטתם, כן? בנושא אחר, במחלוקת אחר, דאיתמר. הגמרא מביאה ברייתא. האוכל שעור של נוכרי. יש פה איזשהו רעש רקע. האוכל שעור של נוכרי. רק שנייה. זה לא מכבד לי. האוכל שעור של נוכרי שעבר עליו הפסח, לדברי רבי יהודה. כתוב בברייתא ככה, מי שאוכל שעור של גוי שעבר עליו הפסח, לפי שיטת רבי יהודה, שיש איסור גם בחמץ שעבר עליו הפסח. רבא אמר לוקה, כי לפי רבא, רבי יהודה סובר שלוקה בין על חמץ של ישראל, בין על חמץ של גוי, ולכן הוא מסביר את המשנה שלנו כדעת רב שמעון. רב אחא בר יעקב אמר אינו לוקה. מסבירה הגמרא, רבא אמר לוקה, לא יאליף רבי יהודה שעור דאכילה משעור דראייה, אלא הוא סובר שבכל מקרה חמץ שעבר עליו הפסח אסור גם חמץ של גוי, לכן יש לו מלקות, כי הוא עובר על איסור דאורייתא שלא יאכל חמץ. ורב אחא בר יעקב אמר אינו לוקה, כמו ההסבר שהוא הסביר קודם, יאליף שעור דאכילה משעור דראייה. ולכן, לדעת רבי יהודה, אין פה מלקות, כיוון שלא רק שאין מלקות, זה מותר, כיוון שחמץ של גוי מותר לאחר הפסח. אוקיי. ואומרת הגמרא, והדר בי רב אחא בר יעקב מהעיר. רב אחא בר יעקב חזר בו, ובסוף אנחנו נשארים רק עם שיטת רבא. מאיפה אנחנו יודעים שרב אחא בר יעקב חזר בו? הגמרא מביאה ברייתא, שיש בה כמה שיטות, וכמה שיטות של תנאים, וכמה הסברים של המוראים, שההסבר האחרון הוא ההסבר של רב אחא בר יעקב, אנחנו נגיע אליו רק בהמשך, אבל קודם כל נראה את הברייתא, ובסיום כל הסוגיה נבין למה יש ראיה מכאן שרב אחא בר יעקב חזר. בוא דתניא. האוכל חמץ של הקדש במועד. כן, אז בעצם הוא עשה 2 איסורים ביחד. הוא עשה איסור כרת של חמץ בפסח, מי שאוכל בפסח, כתוב ונחרטה, כל האוכל חמץ ונחרטה. וחוץ מזה יש לו בעיה שלו מול הקדש, שהוא גזל את ההקדש, הוא מעל. אז כתוב ככה, אוכל חמץ של הקדש במועד מעל, ויש אומרים לא מעל. והגמרא מנסה להסביר מהי שיטת היש אומרים. זאת אומרת, מה הסברה לומר שלא מעל. אז נקדים רק הידיעה הקטנה שאנחנו כבר נתקלנו בה בעבר, הרבה פעמים, וזה המושג שנקרא קימלי בדרבא מיניה. כאשר אדם עושה עבירה שיש בה איסור מיתה, אנחנו נראה בגמרא שיש אפילו שהמיתה היא לא מיתה בידי אדם, אלא אפילו מיתה בידי שמיים לפי חלק מהשיטות, עושה עבירה שיש בה חיוב מיתה וגם חיוב תשלומים, אז קימלי בדרבא מיניה, מקבל רק את העונש החמור, דהיינו החיוב מיתה אפילו שזה כרת, ופטור מתשלומים. יש כמה דוגמאות לעניין הזה, לדוגמה, אחד ש... לגבי כרת יש מחלוקת, זה לא... לגבי מיתה אין מחלוקת. הדגשתי את העניין הזה תוך כדי דיבור, שבנושא הזה ישנה מחלוקת, אבל זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לדון כרגע. אני מדבר עכשיו על העיקרון, כן? נניח אדם שרצח את חברו, ובשביל לרצוח אותו הוא... גם גנב ממנו. קרא את בגדו, אז הוא פטור מהבגד שהוא קרא, כי קימלי בדרבא מיניה.
אחד שחילל שבת, כן, הזיק את חברו, שרף את בית של חברו בשבת, אז כיוון שעל השריפה הוא מתחייב, על ההבערה הוא מתחייב מצד חיוב סקילה של שבת, הוא פטור מהתשלומים עבור שריפת הבית, כיוון שיש לו קימלה בדירה במיני. זה ההלכה של קימלה בדירה במיני. הנושא שאנחנו נדון עליו עכשיו, זה המקרה שהעבירה שהוא עושה היא לא עבירה שיש בה איסור מיתה בידי אדם, חיוב מיתה בידי אדם כמו חילול שבת או הריגה, אלא דבר שיש בו חיוב מיתה בידי שמיים של כרת. האם גם במקרה כזה יש קימלה בדירה במיני? אז אומרת הגמרא, מן יש אומרים, מי הם היש אומרים שפותרים את מי שאוכל חמץ של הקדש במועד? אמר רבי יוחנן, רבי נחוניה בן הקנאי, דתניא. רבי נחוניה בן הקנאי היה עושה את יום הכיפורים כשבת לתשלומים. מה שבת מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומים, אף יום הכיפורים מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומים. זאת אומרת, לדעת רבי נחוניה בן הקנאי, מה ההבדל בין שבת ליום הכיפורים? הרי שבת יותר חמורה מיום כיפור כידוע, כן? שבת יש בה איסור סקילה, חיוב סקילה, מי שמחלל יום הכיפורים יש בו רק חיוב כרת. עכשיו, מה קורה אם אדם הרג את חברו שרף את ביתו של חברו בשבת? אז כמו שאמרנו, במקרה כזה פטור מתשלומים, כיוון שיש עליו קימלה בדירה במיני, שהוא מקבל את העונש החמור, חיוב סקילה. מה קורה אם הוא עשה את זה ביום כיפור? פה הרי יש לו רק כרת. אומר רבי נחוניה בן הקנאי, גם חיוב כרת, יש בו קימלה בדירה במיני. אז לכן, גם לענייננו, אדם שאוכל חמץ בפסח ששייך להקדש, אז אי אפשר לחייב אותו חיוב ממוני של מעילה, כיוון שיש עליו חיוב כרת של מי שאוכל חמץ בפסח. אז זאת הסברה שלה יש אומרים. זה הסבר אחד. רבי יוסף אמר, בפודים את הקודשים להאכילה לכלבים כמפלגי. מאן דאמר מעל סבר, פודים את הקודשים להאכילה לכלבים? ומאן דאמר לא מעל, כסבר אין פודים. זאת אומרת, הרי כל הערך הכספי שיש לחמץ של הקדש בפסח, זה לא מחמת זה שאתה יכול להשתמש בו עכשיו, כי הרי בפסח בכל מקרה אסור לך לאכול אותו. מה נשאר לך? רק זה שאתה יכול ליהנות ממנו על ידי שתמכור אותו. עכשיו, מה תעשה אם תמכור, איך אתה מוכר? בעצם מכירת החמץ של הקדש זה פדיעה, אתה פודה אותו, מוציא אותו לחולין. עכשיו, תוציא אותו לחולין, מה תעשה איתו? הרי אסור לך לאכול אותו. אז אם אתה אומר שהחמץ של הקדש מותר בהנאה, אז בעצם הדבר היחיד שתוכל להשתמש בו זה ליהנות בו על ידי שתשתמש בו למאכל לבהמה. השאלה היא האם מותר לפדות קודש על מנת להשתמש בו שימוש נחות יותר, פחות מהשימוש המקורי שלו שהיה מיועד לאכילה, או שאני אומר אין פודים, כיוון שזה זלזול בהקדש, אין פודים את הקודשים לאכילה לכלבים, וממילא, כיוון שאי אפשר לפדות אותם, אין להם ערך כספי. אתה לא יכול לפדות, אז אין לו פה ערך כספי, לכן לא חייב פה משום מעילה. זה ההסבר של רב יוסף. רב אחא בר רבא תנא ליה, שמעת המשמי דרב יוסף, בהלישנא, הביא את זה בצורה אחרת, ואמר ככה, דכולי עלמא אין פודים את הקודשים לאכילה לכלבים, ואחא בהא כמפליגי, בדבר הגורם לממון כממון דמי. זאת אומרת, דבר שאין לו כרגע שווי, אבל יכול להיות שיהיה לו שווי עתידי. מה מדובר? נניח החמץ של הקדש, שהוא מעיקר הדין מותר בהנאה, ולא עוברים על בל יראה בל יימצא, כיוון ששלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, דהיינו של הקדש, אז אמנם בפסח אין לך מה לעשות איתו, אסור לך לבדות אותו, אתה לא יכול לאכול אותו, לא יכול לעשות אותו כלום, אבל אחר הפסח הוא יהיה לו שווי. אז כיוון שלמרות שעכשיו הוא לא שווה כלום, אבל אחר הפסח יהיה לו שווי, זה נקרא דבר הגורם לממון, זה גם סוג של דבר הגורם לממון, כרגע אין לו שווי, אבל בעתיד יהיה לו שווי. השאלה אם דבר כזה יש לו כבר עכשיו, אפשר לדון אותו כבעל ערך, או שאני אומר, לא, כרגע זה לא שווה כלום, אז אין להקדש שלה מקומו ושעתו, כמו שכאשר אנחנו באים לדון לגבי חיוב מעילה, אנחנו דנים לפי מחיר הבהמה באותו מקום ובאותה שעה, ואנחנו לא דנים לפי כל מיני ספקולציות עתידיות. אז גם פה נאמר, כיוון שאין להקדש שלה מקומו ושעתו, אז כיוון שבמקומו ובשעתו לא שווה כלום, אז אין פה איסור מעילה, אין פה חיוב מעילה. אז בזה נחלקו. דמאן דמר מעל כסבר דבר גורם לממון כממון דמי, אומר דמר לא מעל כסבר דבר גורם לממון לאו כממון דמי. זה הסבר נוסף. וההסבר האחרון, רב אחא בר יעקב, בא להסביר באופן אחר. הוא אומר, דכולי עלמא דבר גורם לממון כממון דמי. ואחא בפלוגתא רבי יהודה רבי שמעון כמפלגי. מאן דאמר לא מעל כרבי יהודה, כי הוא סובר שחמץ גם של גוי שעבר עליו הפסח אסור באכילה.
וגם של הקדש אסור באכילה. ומאן דאמר מעל כרב שמעון. כך מסביר רב אחא בר יעקב, ושואלת הגמרא, קופצת הגמרא ושואלת, רגע, והרב אחא בר יעקב הוא דאמר, דרב יהודה היה לפסור לאכילה משאור דראייה. זאת אומרת שלפי רב יהודה, חמץ של הקדש הוא כמו חמץ של גוי, שמותר גם באכילה בפסח. אז איך הוא רב אחא בר יעקב פתאום אומר לי כמו רבא, שלדעת רבי יהודה חמץ שעבר עליו בפסח גם של הקדש אסור באכילה, אלא ודאי שהדר ברב אחא בר יעקב מהי, סימן שרב אחא בר יעקב חזר בו והודה לדברי רבא, ולכן אנחנו נשארים למסקנה עם דברי רבא, שהסיבה שבמשנה חמץ שעבר עליו בפסח אסור בהנאה, זה גזירה דרבנן, רק רבי שמעון. כרב שמעון, גזירה דרבנן, כיוון שעבר עליו ובל יראה, הוא בא להימצא. קנס דרבנן. וכיוון שכבר הבאנו את המחלוקת הזו של אחרים, הגמרא מביאה עוד הסבר. רב אשי אמר, דכולי עלמא אין פודים, ודבר הגורם להמון לאו כממון דמי. והכה בפלוגתא דרבי יוסי גלילי ורבנן כמפלגי. מאן דאמר מעל כרבי יוסי הגלילי, כרבי יוסי הגלילי שסובר שכל חמץ מותר בהנאה, ומאן דאמר לא מעל, זה כדעת, אני לא מבין. שחמץ, אם זה כממון, מה? אז מה יכול, אם הם אומרים שדבר גורם לממון לאו כממון דמי, אז מה יכול לעשות עם החמץ הזה? להשתמש בו להסקה, אומר רש"י. מה זה להסקה? שמותר בהנאה. רק לאכילה אמרת. לפי רבי יוסי הרי, לפי רבי יוסי כל חמץ מותר בהנאה, אז הוא יכול בעצמו להשתמש בו להסיק תחת תבשילו, אז כיוון שיכול להשתמש בו להסקה תחת תבשילו, זה נקרא כמו אוכל שלו? מה? זה נקרא כאילו אוכל? לא כאילו אוכל, כאילו זה לא נקרא... אמרנו שמותר רק אם הוא אוכל את זה, אסור לא... לא, זאת אומרת, זה לא הביזיון של האכילו לכלבים, כן? אבל זה ביזיון לשריפה, מה זה משנה? לא. אז מותר לו לשרוף? לא, לשרוף, להשתמש בו להסקה, זה שימוש שיש לו בכל אופן חשיבות. אז אם ככה, אז תתרץ את זה גם למעלה, אותו דבר. נכון. תוספות זה באמת מאיר את השאלה הזו. כן. שמכור אותו לנוכרי כל מה שאתה אמרת שקודם שאתה לא יכול לעשות עם זה כלום. כי אתה יכול רק לאכול את זה. הוא באמת מתפלפל מסביב לשאלה הזו, מעריך בעניין הזה, והוא מביא כמה תירוצים, לא ניכנס לכל התירוצים, תוספות באמת צריך לראות את התוספות בעיון, תוספות עומד על השאלה הזו. טוב, נראה את זה אחרי זה. הלאה, יפה. עכשיו, אנחנו עוברים לנושא נוסף, שהוא נושא דרך אגב מאוד מצוי בימינו, וזאת השאלה של תערובת חמץ. יש הרבה מוצרים, ביניהם אפילו שאנחנו לא מעלים בדעתנו, שמעורב בהם חמץ, כמו לדוגמה חמצוצים. כן, אתם יודעים מה זה חמצוצים? מה סוכריות ג'לי. מי שיש לו ילדים יודע. מי שיש לו ילדים יודע מה זה חמצוצים, כן? הסוכריות, הסאוור סטיקסים, דרך קוראים לזה, ארוכים האלה. מקלות הארוכים האלה, תסתכלו ברכיבים כמחיטה, כן? זאת אומרת, מעורב בזה ממש, משתמשים בזה ממש בחמץ גמור. עכשיו, אבל זה לא חמץ בי, זה חמץ בתערובת. השאלה היא מה דינו של תערובת חמץ בפסח, ומה דינה של תערובת חמץ לאחר הפסח. האם גם כשאני בא לקנות עכשיו את החמצוצים האלה, אני צריך לחפש שזה נמכר כדין, או שזה נאפה, אני יודע, מיוצר לאחר הפסח, או שאני אומר שלא, וזה אנחנו נראה עכשיו את הנידון הזה, מה הדין בתערובת של חמץ. ונקדים עוד ידיעות חשובות שאנחנו צריכים לדעת, כי לפני שאנחנו עושים בסוגיה הזו, שהיא סוגיה של תערובות, אנחנו יודעים שבדרך כלל כל דבר איסור בטל ברוב. זה כאשר אנחנו מדברים על יבש ביבש. אם אנחנו מדברים על לח בלח, אז הביטול הוא בנותן טעם, כן? שאם התערבו, אני יודע מה, בתבשיל של בשרי נפלה טיפת חלב, אז השאלה אם יש בזה בנותן טעם או לא. יש עוד נושא בעניין הזה, וזו סוגיה של מין במינו. כן, תערובת של מין במינו, דבר היתר ודבר איסור, נניח יין נסח עם יין כשר, שזה אותו מין, אז פה ישנה מחלוקת גדולה, האם מין במינו מתבטל ברוב,
או לא מתבטל, או מתבטל בנותן טעם, זאת אומרת, אני מסתכל תיאורטית. זה כולל פסח? זה כולל פסח? מה לגבי פסח? בנוגע לפסח זאת הסוגיה שלנו, בואו נראה. יש בזה כמה וכמה שיטות, 5 שיטות למעשה, איך אנחנו דנים הלכות תערובות בנוגע לתערובת חמץ. אמר רב, בואו נתחיל את השיטה הראשונה. חמץ בזמנו, זאת אומרת חמץ שהתערב בחמץ אחר, בתוך זמנו דהיינו בפסח, בין במינו, בין שלא במינו, אסור. כן? גם אם זה יתערב מין במינו, חמץ בחמץ, בדבר שהוא מאותו מין, בין אם זה שאינו במינו, אסור. זה כאשר זה בתוך הפסח. ושלא בזמנו, זה חמץ לאחר הפסח, במינו אסור, שלא במינו מותר. והגמרא מסבירה מה הרב מתכוון. למה עסקינן? אילמה בנותן טעם, אם מדובר שבאופן שהתערובת היא בכמות כזו שהיא נותנת טעם, אז אם ככה, שלא בזמנו, שלא במינו מותר, והיה טעמה, זה לא יכול להיות שאם זה יתערב באופן שהוא נותן טעם, יהיה מותר. למה שיהיה מותר? זה נותן טעם. אלא מדובר במשהו, באופן שזה לא נותן טעם, שבזה אנחנו אומרים שזה אסור בזמנו, בתוך פסח זה אסור. והגמרא ממשיכה הלאה לבאר, ושואלת הגמרא, איפה אנחנו? חמץ בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו אסור, רב לטעמי, דרב ושמואל דאמרי תרוויו כל איסורים שבתורה, במינו במשהו, שלא במינו בנותן טעם. זאת אומרת, לדעת רב, ורב אומר, גזר חמץ בזמנו, שלא במינו, עטו... רגע, זה רב ושמואל או רב? שלא בזמנו. כן? במינו אסור כרבי יהודה... רגע, בואו נגמור את המשפט ואז נעשה סדר. במינו אסור כרבי יהודה, כי לדעת רבי יהודה חמץ שלא בזמנו אסור מהתורה, שלא במינו מותר, דשלא בזמנו ושלא במינו, עטו מינו כולי לא גזרינן. זאת אומרת, יש לנו ככה, אנחנו מתחילים מזה שיש איסור דאורייתא בחמץ שלא בזמנו כמו רבי יהודה. רבי יהודה סובר שגם חמץ שלא בזמנו אסור מהתורה. סובר רב, עכשיו ככה, בתוך זמנו, הוא אומר ככה, בתוך זמנו, אם זה יתערב שלא במינו, אז לכאורה היה צריך להיות מותר בנותן טעם. בכל אופן, הוא גזר עד הוא יתערב במינו. כיוון שמתערב במינו היה אסור, אז תגזור בהכל, כל איסורי תורה. נכון, כל איסורי תורה. הוא גוזר בכל האיסורים? כל דבר. רב? מדאורייתא. כל האיסורים, אבל לפני זה אמרנו לא, שלא במינו. תערב מין שלא במינו. מצד חומרתו של חמץ, לא בכל איסורי תורה, אלא בחמץ הוא החמיר. למה? ושלא במינו, כי בחמץ יש בו כרת, חמץ בזמנו שיש בו כרת, הוא החמיר. שלא בזמנו שזה רק איסור לאו, אז פה אנחנו אומרים כמו כל איסורי תורה. בכל איסורי תורה רק במינו, מין במינו אסור, ושלא במינו בטל בנותן טעם. אז יש לנו הבדל משתי רמות של איסור. הרמה העליונה היא חמץ בפסח, שזה איסור כרת, שפה גזרו בין במינו, בין שלא במינו, עטו איסור מין במינו, כיוון שמין במינו אוסר במשהו, אז גם... זה לפי רב ושמואל? לפי רב ושמואל, כן. ובחמץ שעבר עליו בפסח, כיוון שזה רק איסור לאו, אז פה השאירו את הדין כצורתו, שבמינו אסור, שלא במינו מותר. גם לפני וגם אחרי. כן. לפי רב יהודה, שיש לאו לפני ואחרי. ושמואל אמר, אז עד כאן שיטה ראשונה. שיטה שנייה, שמואל אמר, זה לא רב ושמואל, זה רב לבד. לא, רב ושמואל למה תרוויו באופן כללי, שחמץ כל איסורים שבתורה במינו או בנותן טעם, והשאלה אם לגבי חמץ בפסח, פה רב ושמואל לא מסכים. חולקים. שיטה שנייה, שמואל אמר, חמץ בזמנו, בפסח, במינו אסור, שלא במינו מותר, שלא בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו, מותר. זאת אומרת, הוא יותר מקל, הוא יורד דרגה. זאת אומרת, בתוך פסח, רק אם זה מין במינו. לפני פסח או אחר הפסח,
אפילו שלא במינו זה מותר. למה? שמואל לטעמי. אפילו במינו. שלא במינו ודאי. אפילו במינו מותר. שמואל לטעמי, דרב ושמואל דם מטבע על כל ישראלים שבתורה במינו אסורים ממה שלא במינו מתן טעם, והוא שלא במינם עט ומינם לא גזר, אז הוא נשאר עם הדין המקורי בלי גזרות, ושלא בזמנו בין במינם בין שלא במינם מותרים כרב שמעון, כי הוא סובר שבכלל אין איסור על חמץ שלא בזמנו. לכן, לפי שיטתו, חמץ שעבר עליו הפסח מותר אפילו מן במינו, כיוון שזה בכלל מותר, כמו רב שמעון, ובתוך פסח זה כמו הדין דאורייתא הרגיל, שרק במינו אסור ושלא במינו מותר. זו השיטה השנייה. שיטה שלישית, רבי יוחנן אמר, חמץ בזמנו בין במינו, בין שלא במינו, אסור, בנותן טעם. כן, זאת אומרת, הוא עושה רק ברמה שהוא יכול לתת טעם בתערובת. שלא בזמנו, בין במינם, בין שלא במינם, מותר. אפילו נותן טעם. חמץ בזמנו, בין שלא במינו, נותן טעם, רבי יוחנן לטעמי. דרבי יוחנן בריש לקיש דאמרי תרווה כל איסורים שבתורה בין במינם, בין שלא במינם, נותן טעם. הם חולקים על המושג של מין במינו אסור. הם סוברים שגם במין במינו האיסור הוא רק בכדי נתינת טעם. זאת אומרת, אני משער כמה זה היה, אילו זה היה... כמו שהיום עוד, לא? הייתי מרגיש את הטעם. כמו שהיום בעצם, לא? לא. היום השיטה... למה? היום, בכנרת אתה זורק שם לחמים בלי סוף. רגע, אנחנו נראה מה קורה היום. זה גם לא... ושלא בזמנו, בין שלא במינו, בין מינו, בין שלא מנותרים, זה כדעת רב שמעון, שלשיטתו בכלל אין איסור בחמץ שעבר עליו הפסח. אז זאת השיטה השלישית. אומרת הגמרא... אז הוא גם סובר כרבי שמעון. כן. רק הוא סובר, ההבדל בינו לבין שמואל, שהוא סובר שמין במינו מותר, בנותן טעם. זה ההבדל בינו לבין שמואל, שלפי שמואל במינו אסור, בזמנו. ולפי רבי יוחנן, מין במינו מותר, בנותן טעם. אמר רבא הלכתה, רבא פוסק הלכה, וכך אנחנו נוקטים כדעת רבא, חמץ בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו, אסור במשהו, כרב. ובזה הוא פוסק כדעת רב, שמין במינו אוסר בכלשהו ולא בטל. זה בזמנו. שלא בזמנו, כן, זאת אומרת, והוא סובר שגזרו, שאפילו שלא במינו שאסור, כיוון משום חומרא דחמץ, בגלל שיש בו כרת. ושלא בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו, מותר כרב שמעון. שואלת הגמרא, רגע, ומי אמר רב האחי ואמר רב שמעון כנסה קניס, הואיל ועבר לו בל יראה ובל ימצא. הרי עם זה התחלנו היום את הסוגיה שלדעת רבא, גם רב שמעון מודה שחמץ שעבר עליו הפסח אסור, אמנם מדרבנן אבל לא אסור. אז אם ככה, למה בתערובת אתה מתיר? אומרת הגמרא, הנימילי בעיני, אבל לידי תערובת לא. מה שכנסו זה חמץ בעין, וככה ההלכה. חמץ שעבר עליו הפסח, אם הוא בעין, יש בו איסור. אם הוא בתערובת, אפילו מין במינו, בין במינו, בין שלא במינו, מותר. כיוון שבחמץ, בתערובת חמץ, שעבר עליו הפסח, לא גזרו. לכן, כמו שאמרנו, אם אדם בא לקנות תערובת חמץ, זאת אומרת, מוצרים כמו היום, שאתה לא יכול לדעת איפה נופל לך החמץ, כן, אתה בא לקנות שוקולד שמעורב בו פירורים של, אני יודע מה, יש לפעמים שוקולד עם כל מיני פצפוצים כאלה, של ופלות, לא יודע מה, כן, שיש בזה תערובת של חמץ, או אם יש, כמו הדוגמאות שנתנו, עם הסאורסטיקס האלה, עם החמצוצים האלה, או כל דבר שיש בו תערובת חמץ, אין בזה איסור חמץ שעבר עליו הפסח. הרב ברנדס אמר שלהלכה אנחנו נוקטים לפי רבי יוחנן וריש לוקיש. זה הלוכה. כן. ורק לפי רש"י מסביר פה באיזושהי דרך, ויש פה בעיות קשות מאוד בהלכה לגבי מה שרבא אמר, כי רבא סותר, יש פה בעיות גדולות מאוד בהלכה. אוקיי. כתבו על זה, תראה את התוספות, הוא חולק על רש"י, יש פה בלגן שלם עם כל הפסק. בסדר, לדינה חמץ בפסח אוסר במשהו. כן. יפה. אז עכשיו את כל החשבונות של הסוגיות בחולין, לא ניכנס לזה כרגע, זה יש לכם זמן עם הרב ברנדס שעתיים כל יום, בשיעור. לא, שידעו שהלכה, לא, כי קודם אנדרי אמר שפוסקים לפי רבי יוחנן וריש לקיש זה נכון, זה באמת הלוכה. לפי רבי יוחנן וריש לקיש, רק במקרה הספציפי הזה... לא בחמץ בפסח. מה? רק בחמץ בפסח. נכון. זה הלכה של רובש. אני אומר, להלכה חמץ בפסח אוסר במשהו. לגבי הנידון שהזכיר מקודם יש כאלה שמחקו את משהו, תוספות מוחק בכלל את כל המשהו. לגבי מה ששאל אנדרי מקודם, לגבי החמץ שיש בכנרת, אז צריך לדעת שמשהו, זה צריך להיות גם כן משהו. זאת אומרת, זה צריך להיות משהו שיש בו איזשהו
משמעות, אבל תערובת של לחמניה בכנרת, זה לא נקרא אפילו משהו. כן, לא נותן טעם, זה לא... לא, אפילו שלא נותן טעם בכלל, הרי משהו עושה אפילו לא בנותן טעם, אבל צריך שיהיה משהו. ואם זה לא משהו בכלל, זאת אומרת, זה בכלל לא יחס של לחמניה עם כנרת, זה לא משהו, זה הרבה פחות ממשהו, משהו הכוונה היא שיש לו איזשהו יחס של תערובת. אם אין פה יחס של תערובת, זה מותר. לכן, מדינה, יש אנשים אוהבים להחמיר חומרות, זה תבוא עליהם הברכה כמה שהם רוצים, אבל מדינה לא צריך לחשוש לזה, ולכן יש הרבה שקונים מים לפני פסח, קונים את המים לפני הפסח, שיהיה להם כל הפסח. עוברים למי בארות, יש הרבה חומרות יפות בעניין, אנשים אוהבים להחמיר ותבוא עליהם הברכה שיחמירו כמה שהם רוצים, אבל מדינה לא צריך. אומרת הגמרא, ואז דרבה לטעמי, דאמר רבא, כי אבינה בי רב נחמן, רבא לשיטתו בעניין הזה, הוא אומר ככה, שאנחנו היינו בישיבה של רב נחמן, כי הבו נפקי 7 יומא דפסחא, כאחרי שעבר חג הפסח, אמר לן פורקו וזבינו חמרא דבי חילה. לכו תקנו, אתם יכולים לקנות את הלחם מהגויים שאפו אותו באותו יום שעבר. המחמצת, תעשהו. מחמצת, כן, כיוון שזה תערובת של חמץ, הוא סובר שזה חמץ של ישראל גזרו ולא חמץ של נוכרי, ובחמץ של נוכרי לא גזרו שעבר עליו הפסח, אז לכן אפשר לקנות מהגויים את החמץ מיד לאחר הפסח, כמו שאנחנו נעשה, אנחנו נוהגים, אני נוהג במוצאי חג הפסח תמיד לנסוע לזבידת, ולקנות מהגויים ישר לאחר הפסח, לפני שמתחילים להעביר אותם סחורה חדשה מאוסם, לקנות את כל הביסלי, במבה, ביסקוויטים, איך זה נקרא, פתיתים וכאלה, פסטות, כל הדברים האלה שלוקח הרבה זמן עד שמגיע כשר ייצור של אחר הפסח, אפשר לקנות ישר מהגוי לאחר הפסח. יפה. עד כאן דף למד בסייעתא דשמיא. זה בגלל שלא יכול ליהודי, לא יכניסו את היהודי לספק. כי היהודים ישר תמיד רוצים בפסח, יוצאים ישר ורוצים לעשות את האפייה. אז הוא יכול ללכת תקנה מערבי, עדיף מאשר שאתה עושה את זה אתה. אתה רואה הרבה אנשים שעושים פועל... לא לקנות מיהודי שחילל... לא, זה ודאי שלא. מאפיות שמתחילות להפות מהזמן. לא יהודי, בעצמו, כאילו, בבית. זה פשוט כאלה שאופים למימונה מיד במוצאי החג, זה ברור שאסור. אז זהו, זה אומרים, עדיף שתלך לקנות את הערבי. עדיף לערבי, מאשר תחלה ודאי, זה פשיטה. יופי, שיהיה לכולנו המשך לילה טוב ופורה. לילה טוב.